היי לכולם. יופי שאתם כאן, בואו נהיה ביחד קצת. ככה ניקחנו איזה מדיטציה של רבע שעה, מדיטציה של סיפור, חיזוק, נחת, רגעים של חסד בתקופה המוזרה. זה פרקים של הממד הרוחני, הממד הפנימי, ממד הביטחון הפנימי, המוגן, השמור, הנחיות פיקוד העורף והלב, פיקוד המרכז, פיקוד הנשמה. אז מדיטציה כזו, כי אני רוצה שיהיה לכם טוב. אני רוצה שתניחו רגע את התיק הכבד של המסע, מסע באלף של סוחבים אותו מילדות, מהילדות שהתחלתם לשאת באחריות. תגידו, על מי אתם אחראים בילדות? על אמא? על אבא? על האחים? וגם אם הייתם אחראים על עצמכם, ילדים לא אמורים להיות אחראים על עצמם. אז בואו נניח קצת לכל הבלגן. קצת להיות, פחות מחשבות, יותר נוכחות. וכאן נפתח שער פנימה, ואז צריך להתמסר אליו, letting go, לפזר אבקה של אהבה מכוכבים רחוקים, להזכיר לעצמנו שאנחנו יחד, כהראש, הרגש והאמצע, כולנו יחד בסיפור הזה. אז יש לי סיפור היום, תשמעו, נראה לאן זה ייקח אותנו. איך אתם? איך אתם היום? איך אתם עכשיו? יש אהבה? יש חיוך? יש התרגשות? הסיפור שלנו היום הוא על איזה ניצול יחיד מאונייה. האונייה נטרפה והתרסקה, והניצול היחיד נסחף עם הזרם והושלח אל חופו של אי קטן. אי קטן, נוטש, שומם ולא מיושב. והוא הגיע לאי הזה לבד, והוא אסף שברים של עצים שהוא מצא בחוף, עצים שהים סחף, והוא בנה מזה בקתה כזאת, סוכה, והוא הצליח להציל כמה דברים מהאונייה התרופה, והוא היה לו סיר אפילו. וכל יום הוא היה הולך ומחפש אוכל,
עם הזמן הוא למד לשתול אוכל. והסיפור הוא שיום אחד שהוא הלך רחוק להביא אוכל, הוא השאיר את הבקתה שלו לבד, ובבקתה הוא השאיר אש דולקת בשביל לייבש איזה דגים שם ולהרחיק שהעשן ירחיק את הזבובים. אבל הסיפור עצוב, כי בדרך חזרה הביתה הוא רואה עשן, וככל שהוא מתקרב הוא רואה שהעשן מהבקתה, ושהוא מגיע הוא רואה שהכל נשרף. האסיר והחוט והחבל נקרע, וזה נפל והדליק שם הכל וכל מה שהיה לו. ואז הוא בוכה. הוא בוכה ואומר, עוד פעם לאבד הכל? קודם איבדתי, מייחת את הכל, מה שהיה לי. ועכשיו שוב אני מאבד את כל מה שיש לי. למה? איך? והוא בוכה. והוא בוכה והוא ישן בחוץ. ולמחרת מגיעה הספינה. אחרי שנים מגיעה הספינה ישר אליו, והוא אומר להם, איך ידעתם לבוא לפה? ואומרים לו, השן שהדלקת המדורה כיוונה אותנו אליך. והסיפור הזה הוא סיפור על האבות, ואולי זה מתאים לכם, כי אני אגיד לכם מה המסר, שאנשים ששקעה להם הספינה, טבעה, והם ניצולים על חוף, והם חיים עם, על שאריות, על שרידים, ואז יום אחד גם זה נשרף. אבל העשן מוציא מסר ליקום, להתחלה חדשה. התחלה חדשה. אי אפשר לחיות עם שאריות. התחדשות. אז אולי גם אתם. ניצולים. על חוף בודד. ואספתם שאריות ובניתם לכם סוכה עם כל מיני דברים. ונאחזים בה. אבל לפעמים גם זה טוב לאבד. לאבד את השאריות כדי להתחיל, כדי לקרוא ליקום, כדי לזמן משהו חדש. זו המדיטציה שלנו היום. לשלוח מסר ליקום. ואם צריך להעלות במדורה את הדברים הישנים שנאחזים בהם, ששייכים לעבר, אז תדעו שלפעמים צריך לשרוף את היער כדי להתחדש. היער הוא
ומתחדש מהשריפה. האמינו במסע. האמינו בדרך שלכם. תרגישו את זה. תרגישו את זה בפנים. יש לכם יכולות, יש לכם עוצמה, יש לכם חיות. כשאתם באחדות, דבר לא יעצור אתכם. כשאתם בפיצול, נתקעים במקום. אסון או ברכה, איך משחקים השניים מתעתיים בנו. מי יודע? ואם לא זה, מה יכול היה להיות? ממה ניצלנו? זה הזמן להרים את הראש. One of these mornings you gonna rise up singing. תקומה. Yes, you spread your wings. מחודשת, לפרוס כנפיים. And you take to the sky. Till that morning, there's nothing can harm me. וגם לפעמים לבכות זה חשוב, אני רוצה להזכיר שוב ושוב, עם באות הדמעות, לתת להן, לא להגביל, לא להגביל. זה מרפא. בדמעות יש מעטיים כימיקלים שאין אותן בדמעות, בדמעות שבורחים מכאב ושל ריפוי, שאין בדמעות של גרגיר שנכנס לעין. זה סוג אחר של דמעות, והבכי הזה הוא מוציא רעלים מהגוף, וזה נקרא גם, יש מגמה to cry the cancer out, שבאמצעות בכי אנחנו מוציאים החוצה מחלות מהגוף, אפילו סרטן. אז אל תהיו עצובים, לא נורא, זה המסע, זאת האמת, כי האמת היא המציאות. אז מה, אני אומר, לפעמים כן לבכות. זה הכל היום, איך אני מחבק אתכם, איזה זה כיף זה להיות ביחד, אתם לא לבד. זה המסע הזה של החיים, מאמין בכם.